שלום. היום אנחנו נדבר איתכם על קבלת גרין קארד לארצות הברית באמצעות נישואין. יש בעצם שני דרכים לקבל גרין קארד, דרך עבודה או דרך קשרי משפחה. והיום אנחנו נתמקד בגרין קארד דרך נישואין. כאן מיכאל דקר ואני עורך דין ממשרד דקר פקס אופיר לוי רוזנברג. ואנחנו משרד שמתעסק הרבה מאוד בהגירה לארצות הברית. אז השאלה הראשונה שנשיב עליה היא, מה קורה למי שנשוי בעצם לאזרח אמריקאי ואיזה ויזה הוא יכול להשיג? אז התשובה היא שמי שנשוי לאזרח אמריקאי יכול בעצם להגיש בקשה לגרין קארד. גרין קארד הוא בעצם סוג של תושבות קבע. מדובר בסוג של תושבות קבע שמאפשר למחזיק הגרין קארד לגור בארצות הברית ולנוע בתחומי ארצות הברית ומחוץ לארצות הברית וחזרה פנימה לארצות הברית ללא בעיות. שאלה נוספת היא, מה בעצם צריך לעשות בשביל להיות זכאי לגרין קארד דרך נישואין? אז קודם כל צריך להחזיק בתעודת נישואין תקפה. תעודת הנישואין לא חייבת להיות מארצות הברית, יכולה להיות מכל מדינה באשרי, אבל היא צריכה להיות מאומתת כדין. והכלל הוא שתעודת הנישואין תהיה מלווה בחותמת אפוסטיל, והמשרד שלנו יודע איך להשיג תעודות נישואין אזרחיות מכל מיני מדינות. אנחנו בעצם מייצגים לקוחות רבים בנישואי פרוקסי, בעיקר לאחר מכן צורכי הגירה. אפשר להתחתן למשל במעמד צד אחד, באל סלבדור, בפרגוואי, אפילו במעמד, אף אחד מהצדדים באל סלבדור, היום אפשר להינשא בנישואי יוטה, אפילו דרך הזום. המשרד שלנו עוזר בתהליכים האלה ואנחנו משיגים תעודות נישואין עם אפוסטיל. גם זוג שנמנה על אותו המין, גם הוא זכאי בעצם להגיש בקשה לגרין קארד, אם יש לו תעודת נישואין בתוקף, אם חותמת אפוסטיל. בנוסף לכך, הרשויות בארצות הברית יבדקו את כנות הקשר של הנישואין. השאלה, אם יש עוד עניינים שצריך בעצם לעמוד בהם ותנאים, אז כן, בנוסף לכך צריך להוכיח קשר מסוים לארצות הברית, בלי קשר לכנות היחסים. והזוג צריך להראות שיש לו יכולת כלכלית מסוימת כדי שבן הזוג שאינו אזרח אמריקאי לא יהיה לנטל כלכלי על מדינת ארצות הברית. שאלה נוספת שאנחנו נשאלים הרבה היא כמה זמן התהליך לוקח עד שמציגים את הגרין קארד. לצערנו התהליך הוא לא קצר מאוד, הוא לוקח בערך שנתיים בגלל קצב הטיפול בבקשות האיטי של רשויות ההגירה בארצות הברית. ויחד עם זאת אפשר להגיש בקשה לזירוז הגרין קארד. המשרד שלנו מגיש הרבה מאוד בקשות כאלה, והדרך הכי טובה והכי יעילה להגיש בקשה לזירוז היא על ידי כך שיש לבן הזוג בעצם עבודה שמחכה לו בארצות הברית, ושללא הגרין קארד אי אפשר להתחיל לעבוד, וככה אנחנו מגישים בקשה לזרז את הבקשה עבור בן הזוג ועבור הילדים המשותפים, אם קיימים כאלה. עוד שאלה שאנחנו נשאלים הרבה היא, מה קורה אם מחזיק הגרין קארד כבר לא חי בארצות הברית? קורה הרבה פעמים שבן זוג של אזרח אמריקאי מקבל גרין קארד, ואז הזוג עוזב את ארצות הברית וחוזר לגור בישראל למשל. אז התשובה היא שזה כן בעייתי. בעיקרון, בשביל להמשיך להחזיק בגרין קארד צריך לבקר לפחות פעם בשנה בארצות הברית, אבל גם זה על פניו בעייתי, כי אמורים לגור בארצות הברית בשביל לקיים את המעמד של התושבות, כי שוב, גרין קארד זה מעמד של תושבות קבע. ולכן במצבים מסוימים אפשר להקפיא את הגרין קארד לכמה שנים, ואפשר גם להגיש בקשה לביטול הגרין קארד. יחד עם זאת, מומלץ מאוד להתייעץ עם עורך דין וגם עם רואה חשבון לפני שנוקטים במהלך כזה. אם יש לכם עוד שאלות בנושא גרין קארד דרך ויזת נישואין, אתם מוזמנים לפנות אלינו ואנחנו נשמח לענות לכם על כל שאלה או הבהרה.